חג שמח לכולם, חג פנימיות התורה. היום בו רשב"י גילה סודות עצומים וגדולים שבזכותם, בזכות הסודות הגדולים, אנחנו חיים. חיות האדם באה תמיד מהנקודה הפנימית, ואת זה גילה לנו רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו חייבים תודות גדולות לרבי שמעון בר יוחאי על הגילוי הנפלא הזה. אומר האר"י הקדוש, רבי חיים ויטל בשם האר"י הקדוש, בשער הכוונות, בתורה י"ב, שם הוא אומר, בעמוד קפ"ט, בתור ב', אומר שכף ד' אלף תלמידיו של רבי עקיבא שמתו היו קנטרנים ושונאים זה את זה. מילים קשות מאוד. אנחנו יודעים שחז"ל אמרו שלא נהגו כבוד זה בזה. אומר שהיו קנטרנים ושונאים. אז מפרש ואומר שהזמן היה זמן של קטנות, ובמצב הקטנות שולטת המידה של שם אלוקים. לשם אלוקים יש 120 צירופים, ובכל אחד מהאותיות יש כף ד' צירופים. כך חמש פעמים כף ד' זה יוצא 120 צירופים. המצב הזה של הקטנות הוא מצב של דינים. קודם, בפרק ד' הסביר, בענף ד', הסביר ש... לא, הדלת אל הזין, סליחה. הסביר שכאשר הקטנות נכנסת תחילה למדרגה, אז שולטים הגבורות. וכששולטים הגבורות במדרגה, אז יש דינים קשים. החסד צריך למתק את אותם דינים. תלמידי רבי עקיבא היו מהאות א' של כף ד' הצירופים של השם אלוקים. על זה הם נקראים כף ד' של אותה א' של אלופו של עולם. מדוע נפסקו, או מדוע לא, מה הכוונה שלא נהגו כבוד זה בזה? הכוונה היא שלנהוג כבוד זו מידת החסד. כפי שבספירת העומר אנחנו סופרים כדי שמידת החסד היא זו שתייצר את התגובה, את התיקון למידת הגבורות, כך תלמידי רבי עקיבא היו צריכים להשתמש בכבוד זה לזה, מכיוון שהם היו, באו ממידת הדין, והם היו בזמן הדין, כי זמן של ספירת העומר הוא זמן של קטנות וזמן הדין. מה קרה בדיוק בל"ג בעומר? במדרגת הוד דהוד התחילו להיות גבורות, אבל גבורות של גדלות. וגבורות של גדלות הכוונה היא של מוחין, של מדרגת חיה, שזה מדרגה גבוהה, שזה מדרגה של תיקון, מדרגה של פנימיות, לעומת מדרגה הקודמת שהיא של חיצוניות. וכשהתחילה המדרגה הזאת של הפנימיות, אז הפסיקו למות תלמידי רבי עקיבא. המדרגה הזאת נקראת אח דתם. כפי שלמדנו בדרושה לב דה פסח, שאח דתם זה קטנות דמדרגת חיה. איך הגיעו לשם אח דתם? לקחו את האותיות של השם אלוקים, והאותיות המוקדמות להם הן האותיות שבונות גם קטנות, אבל במדרגה יותר של חסד, יותר של רחמים. כי האותיות, ככל שהם קרובים יותר לשורשם, ככה יש בהם יותר חסדים, ככה יש בהם יותר רחמים. אבל יש שתי אותיות שלא התחלפו, א' כי אין לה עוד מוקדמת, והמם שהתחלפה לאות מם סופית וחזרה להיות שוב מם. האותיות שהתחלפו הם כף ד' וט' שבגימטריה הם גל, וכף ד' ט' שהם בגימטריה גל הוא בסוד ל"ג בעומר, שהגל הזה זה האותיות של אותם רחמים, בסוד גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. כתוב, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה.
אז תבין יראת השם, ודעת אלוקים תמצא. מה זה מת מונים? ממתת מונים. אנחנו מונים ממתת, ואז מוצאים את המטמון הגדול, שהוא שער החמישים, שער הנון, וכל זה אפשרי רק אם אנחנו נוהגים כבוד זה בזה, שזה המידה שבה צריך לנהוג בספירת העומר. המדרגה הזאת, שבה אנחנו סופרים הוד דהוד, היא מדרגה שעליה קצת צריך להרחיב את השיח, להרחיב את הדיבור. מדרגת הוד, יש בה עצם והתקללות, כמו בכל מדרגה. הוד דהוד זה עצם ההוד, וכל השאר זה התקללות, ותמיד עצם גדול מהתקללות. לכן המדרגה של הוד דהוד היא הדבר החזק והגדול ביותר של המדרגה. מה זה הוד? הוד, יש בה כמה מדרגות, אבל הוד היא תמימות. היכולת של האדם להיות בתמימות פנימית, היא חובקת בתורה את ההודיה. אדם צריך להודות מי הוא, באיזה מקום הוא נמצא. צריכה להיות לו ישות פנימית כדי להיות יכול להודות מי הוא. הרבה אנשים בודקים את עצמם ביחס למציאות שלהם, זאת אומרת אם הם כבר שלמים מצד המדרגה, אבל כל אחד מאיתנו בא לתקן, לעבוד. וכשאנחנו באים לעבוד ואדם הוא בכיתה ב', היום שמעתי ממישהי שיש לה ילדה בכיתה ב', ולמרות שהיא בכיתה ב', לא צריך לפגוע בה. אבל היא ממש לא בסדר, יש לה הרבה דברים שהיא לא יודעת, אבל כולנו, כל אחד בכיתה אחרת. האם אני יכול להיות בישרות, למשל, כשאני לא יודע משהו, לומר אני לא יודע, או כשנתנו לי ביקורת, שיהיה לי מאוד מאוד פשוט לומר, כן, תודה רבה, גם אם זה שנתן לי ביקורת, הוא היה אדם שהוא נמצא לגמרי במקום אפילו נבזה מצידו, אבל עליי הוא עשה ביקורת, ואם הוא עשה עליי ביקורת ואני יכול לתקן משהו, למה אני צריך להקות את הצד השני, להיות קנטרנים ושונים זה לזה? האם אנחנו מסוגלים להיות בהודיה ועל ידי זה בישרות לבב לומר זה המקום שלי, בלי לתרץ, להבין את התמימות הפנימית הזאת של האדם והיכולת שלו להיות בדיוק מי שהוא. הוד, מדרגת ההוד, היא גם היופי. הוד זה מלשון יופי. היופי שבבריאה יכול להתבטא רק אם יש משהו שיכול להכיל את האור האלוקי. התמימות יכולה להכיל את האור האלוקי. תסתכלו סביבכם, תראו את מי אתם אוהבים. לא מי שמוצלח מבחינת הכישרונות שלו, אותו אולי מעריצים, אבל תראו איך אוהבים ילדים קטנים, כי הם בדיוק מי שהם. כשאדם יכול להיות מאוד פשוט, להיות בדיוק מי שהוא, בלי יותר מדי פוליטיקות, זה מדרגת ההוד. ההוד הגדול ביותר, כאשר הוא גם מתוקן, אז הוא יכול להכיל את האור האלוקי. בית המקדש הוא מבחינת הוד, הוא מכיל מצד מקום את האור האלוקי. רבי שמעון בר יוחאי מייצג את המקום הזה של התמימות, של ישרות הלבב, של לדעת בדיוק מי הוא, ובזכות זה הוא הופך להיות כמו בית המקדש של תורת ישראל. על משה רבנו, שהיה ודאי עצום וגדול יותר מכל בני אדם, אבל מצד ישראל הוא גילה לנו את חיצוניות התורה, שהיא ודאי דבר עצום והכל תלוי בה. אבל רבי שמעון בא והשלים את הנקודה הפנימית, עליו עושים הילולה. מה ההילולה הגדולה? על זה שהיה לנו אדם שבכל רמה חברה ושסה גידיו היה בית מקדש. בית מקדש של צד הנפש, שהאור האלוקי התגלה דרך נשמתו. כדי להיות במצב כזה, אדם צריך להיות בעל אמונה. מה זה אמונה?
א' מונה. כל המניעה שלי היא רק מצד אלופו של עולם. כל הפרטים שאני רואה בחיים, כל מה שאני מונה, אני לא מונה כדי להגיע לאיזה מקום, אני מונה רק את ההתגלות האלוקית בעולם. זה אלופו של עולם, זה נקרא נפלאות, זה בסוד הגילוי, בסוד גל, שזה למד ג' גל עיניי, והביט הנפלאות מתורתך, בדיוק את התורה הזאת שרבי שמעון בר יוחאי בא וגילה בעולם. לכאורה, הוד זה קו שמאל. איך קו שמאל יש בו כזאת תמימות, כזאת ישרות, כזאת גילוי של אהבה, התפשטות להמון פרטים. האור הזה, ההוד הזה מאיר להרבה מאוד פרטים בעולם. איך זה אפשרי כשזה קו שמאל? זה כאשר קו שמאל יודע שכל כולו נתון להשם. שכשמגיע אליו האור, הוא פועל ממטה למעלה ונותן לנצח העליון להתפשט בתוכו. כאשר ההוד מתנהל באופן הזה, אז יכול להיות אדם, כל אחד מאיתנו, כמו בית מקדש. היכולת שלנו להתקדם בחיים זה להסכים שיש משהו גדול ועצום מעלינו. וכאשר אנחנו רואים את הזוהר הקדוש שכתב רבי שמעון בר יוחאי, ואנחנו מבינים שיש פה גילוי אלוקי ממש בעולם שלנו, איך לא לחבוק אותו בשתי ידינו, בליבנו, בכל ישותנו, כדי שנוכל שדרכנו גם יתגלה אפילו מילה, פסוק, רעיון, ואז אנחנו הופכים להיות כל אחד מאיתנו כמו בית מקדש קטן, ביכולת שלו להיות כמו הוד שהאור אלוקי מתגלה דרכו. כאשר נפעל באופן הזה, אז בעזרת השם נוכל שיהיה לנו גילוי אמיתי, ובמיוחד ביום הזה נכוון את עצמנו לפנימיות התורה, לפנימיות ליבנו, בישרות לבב, בתמימות אמיתית, בהודיה על כל מה שהבורא נתן לנו, וגם על המדרגה של כל אחד מאיתנו נמצא לנו. היכולת שלנו לכבד זה את זה, שכל אחד נמצא במדרגה שלו, וכל מדרגה היא טובה כי צריך לעשות את כל העבודות, וכל אחד קיבל פה תפקיד. ואם נכבד זה את זה, כל אחד בתפקיד שלו, לא נצטרך להניש, לבקר, להאשים אחד את האחר, אלא להבין שכל אחד פועל ממקומו, ואם הוא לא פועל, אז גם זה מקומו, וכל אחד ייקח את האחריות האישית לכבוד הדדי לזולתו, כי זה ודאי מאפשר לנו שאת כל הגבורות, את כל קו השמאל שלנו, נפעל ממטה למעלה ולא ממעלה למטה, כפי שמוסבר, מסביר בעל הסולם, בזוהר הקדוש. אי אפשר ביום כזה בלי להזכיר את בעל הסולם, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהזוהר הקדוש התגלה לנו דרכו. שלמלא בעל הסולם, לא יודע אחרים, אני יודע על עצמי, שלא הייתי מצליח להבין שום דבר ממה שכתוב, לא שעכשיו אני מבין הרבה, אבל קצת שאני מבין, זה רק בזכות בעל הסולם, שוודאי התעברה בו נשמת הארי הקדוש, ושהוא נשמת הארי, מסופר שהוא היה גלגול של רבי שמעון בר יוחאי. יש שנוהגים לעלות לקברו של רבי שמעון בר יוחאי, ודאי סגולה גדולה, וכל אחד יכוון לבו בעזרת השם לקנות את הנקודה הפנימית, להיות מבחינת הוד דהוד של עצמו, של הגילוי האמיתי שלו, בתמימות, בישרות, בפשטות, להיות בדיוק מי שהוא, ומשם להתקדם, להיות מי שהוא בבחינת עובד, שמתקדם, אבל מהמקום שלו, כל אחד במקומו, בעזרת השם, שבזכות זה, בזכות היום הקדוש הזה, נגיע לאהבה אמיתית ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.